אריק שיבק מועמד להרצליה, בדיוק, שככה אנחנו יודעים מה קרה למולי קסורין הערב. המשחק הזה הלך צמוד, אנחנו קופצים ישר לדקות האחרונות. ג'ון וויליאמסון, 26 נקודות ו10 ריבאונדים במשחק, הוביל את נהריה ליתרון 6, זה היה 4 דקות לסיום. בצד השני, טוני אנגר, אנחנו יודעים, נותן עונה מצוינת, היו לו 17 נקודות במשחק והחזיר את ראשון לתמונה. ג'קי קרמייקל, שלא הורגש עד לרבע האחרון, נכנס לעניינים בדיוק בזמן, עם שני סלים רצופים, קבע שוויון. ראשון עוד קיבלה הזדמנות לנצח, דאוסן החטיא. אנחנו רואים פה את הניסיונות להשיג עוד נקודות בזמן החוקי, אבל על המשחק הזה היה כתוב הערכה, אם דבר לא צלח. ובא נאמר, בתוספת הזמן היה מפוזר המשחק, ראינו את פרנק רובינסון עם הסל היחיד בהערכה, סל השדה. דאוסן, אמרנו, ככה עם חדירה יפה, צימק לנקודה בלבד, קיבל גם את הכדור האחרון, הזדמנות לנצח, אבל הלך הכדור לאיבוד, והחגיגה של החבר'ה מהצפון הרחוק התחילה, נהריה בשיניים, כמו שאומרים בחניכיים, מנצחת 80-79,